שלום לכם גבירותיי ורבותיי, יש לי הודעה חשובה עליכם, אני מזמין אתכם להצטרף אלינו ולהיות מנויים ביוטיוב שלנו, ואנחנו נודה לכם על כך מאוד. ואורחנו היום הרב שמואל אליהו מראשי הרבנים בישראל ורב העיר צפת היפהפייה, הנמה עדיין היא נמה, וקודם לכל דבר אחר, פרסומת אחת ואנחנו חוזרים. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. נושא שקל יותר לדבר עליו, כי הוא נדמה לי מעבר לפולמיקה הישראלית של היום. החורבן, חורבן הבית. אני אבל רואה את זה בקנה מידה היסטורי. משמע, חורבן ראשון, חורבן שני, חורבן ביתר. כלומר, בר כוכבא, מרד בר כוכבא, כמובן, החורבן הקשה, קשה שפקד יהודים ברחבי האימפריה הרומית במרד הנורא שהיה, שנקרא מרד התפוצות, והציע לי חבר יקר ביותר, שגם אתה מוכירו, אורי שרקי, הרב אורי שרקי, שאנחנו גם ניקח את מלחמת השחרור ונכניס אותה לדיון הזה, כי חלילה וחס, אם בן גוריון ומלאכתו לא הייתה צולחת, ולצורך העניין אם עזר השמיים לא היה בעזרו, מה היה אז? גם האירועים של מלחמת השחרור היו ברצף הזה. שאלה, מה מכל זה נשאר היום רלוונטי לחברה הישראלית? מבחינתנו, כל האירועים האלה זה אירוע אחד. זאת אומרת, בפיזיק כמובן זה כל פעם אירוע אחר שקורה בתקופה אחרת על פני הרצף ההיסטורי, אבל חכמנו אמרו, זה הכל מתחיל מתנועת נפש שצריך אותה לרפא. בחיינות. הבחיינות, שהיא חוסר אמון של האדם בעצמו, חוסר אמון של עם בשליחותו, חוסר אמון ביכולת לשנות, להתקדם, לעלות, להתפתח, להשתחרר, זה חטא המרגלים, ממנה מתחיל הכל. וזה גם החורבן של בית שראשון, וזה גם כן גם האתגר והמשימה שעובדת היום בפני החברה הישראלית. היכולת להשתנות, היכולת לצמוח, להאמין ביכולת להתקדם, להאמין ביכולת להתפתח. כשזה קיים, אין מנוע טוב מזה, וכשזה לא קיים, אין מערה גדולה מזאת. זה תשעה באב. תשעה באב זה חוסר האמון ביכולת לשנות את העולם לעולם יותר טוב. שמע, אני רוצה לקחת, אני שמעתי היטב את המשפט שאמרת, הכל רצף, הכל, לא רצף, הכל אירוע אחד. אני רוצה לשמוע יותר, כי אם אני אינני טועה, אתה רואה בזה משהו שהוא מעבר ומעל המציאות הנגלית, המציאות הטבעית נקרא לזה, ואני רוצה לחפור קצת, לראות מה עומד מאחורי ההכרזה הזו. אבל לפני כן, מיד אחזור לזה. הספר הציוני ביותר בנח, בנביאים כתובים, חבלה אני מבדל את התורה מהעסק הזה, בעיניי זו מגילת איכה. לא יודע אם תסכים איתי, אבל לפחות החלק הראשון שלה הוא בעיניי הספר הציוני והכואב ביותר, עם עברית מופלאה שהמון ביטויים שלה רלוונטיים להיום. ואני שואל את עצמי, ירמיהו מה חשב? גם הוא חשב שהוא בתוך רצף של אירועים שימשכו לאורך הדורות והכל בסדר? הרי הוא רצה שישמעו לו ושימנעו מהטעויות הנוראות והפשעים שהם עשו. אני יכול ללכת לבית שני, אני אשאל על בית שני. אם לא היו מורדים ברומאים, מעשה התאבדותי, כי אתה היום היית מציע לנו למרוד ולהילחם בארצות הברית, התשובה היא לא. גורל המלחמה נגמר ברגע שמרדנו בארצות. אני יכול ללכת הלאה עם הדברים האלה. אז איך אפשר להגיד שהכל זה רצף אחד? גם ירמיהו שתיארת אותו עכשיו. אתה אוהב אותו? גם, אתה כמו, אוהב אותו? אני לא רק שאני אוהב אותו, אני חי איתו. אני אסביר לך למה. ירמיהו שחי את החורבן, ראה את החורבן מול עיניו, הוא אותו ירמיהו שאומר לרחל, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, ושבו בנים לגבולם, ושבו מארץ אויב. הוא מדבר על האירוע שאנחנו חיים בתוכו עכשיו, של קיבוץ גלויות. הוא מדבר על עוד ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה. זה אירוע שאני וגם אתה וגם הרבה מהצופים שלנו חווים אותו. הוא נמצא ברגע הכי נורא של החורבן, והוא קונה אדמות מחנמאל בן דודו ליום שבו נחזור לארץ ישראל. הוא חי גם את החורבן והגלות במלוא חומרתם,
אבל הוא חי באותו רגע גם את הגאולה במלוא שמחתה. הוא מבין שאנחנו במציאות שלפעמים יש גלות, לפעמים יש גאולה, אבל אנחנו עם. זה בסופו של דבר עם. יש יום, יש לילה, יש עולם. יש קיץ וחורף, זה לא משנה. השינויים האלה לא משנים את העובדה שאתה חי בתוך עולם, שיש בו עליות וירידות. יום שאתה עצוב, יום שאתה שמח, אסל בסל, כמובן, זה נכון. אז זהו, אנחנו עדיין ברצף אחד, ברצף שאנחנו מכירים אותו. ירמיהו מתאר את הגאולה לא פחות עם משהו מתאר את הגלות. אותו דבר ישעיה, אותו דבר יחזקאל, אותו דבר כל אחד מהנביאים שתבחר. אני לא חושב שמישהו מהם חי רק את תקופתו, כמו שגם אתה לא חי רק את תקופתך. אתה חי את העבר, אתה גם חי את העביד, את העתיד. דיברת על פסיק. פסיק חי את העתיד, חי את ההווה, חי את העבר, כולנו. הלוואי שגם הילדים שלי יחיו את שלושת הממדים האלה בו זמנית. כמובן, לא שאתה מנותק מההווה, אבל כל ההווה הוא נערך על פי המבט המורחב הזה. שמע, אני בכל זאת רוצה שתציג לי משהו, הייתי מכנה זאת בספרה אחרת, הנה מצאתי מילה סוף סוף, חיפשתי אותה קשות, למה התכוונת כשאתה אומר הכל אירוע אחד? מלחמת השחרור זה חלק מהרצף הזה של האירועים? זה חלק מזה? תסביר לי. תשמע, כל האירוע של מלחמת השחרור, מבחינתנו זה אירוע של שחרור משעבוד מלכויות. הגמרא 1800 שנים לפני כן אומרת, אין בין ימות המשיח לעולם הזה אלא שעבוד מלכויות בלבד. אומר לך, זה המפתח. האם אתה משועבד לבריטים, לטורקים, לרוסים, לאמריקאים, או שאתה בן חורים? ממש כמו שיציאת מצרים התחילה מלהיותנו בני חורים. התורה, כשהתורה מדברת על ארץ ישראל, היא אומרת מפורש, אל תגור לי רק בארץ ישראל, תהיה בעל הבית בארץ ישראל, וירשתם אותה וישבתם בה, גם תהיה יורש, בעלים. אין ספק שכשאתה מדבר על מלחמת השחרור, היא בעיניי פרק מפרקי התנ"ך. רק אוסיף אחרי ואומר אחריך, אחרי המשפט שאמרת שציטטת את הגמרא שמדברת על שיעבוד מלכויות כאמת מידה, כן, לא, ימות המשיח, שהרמב״ם עושה מזה כידוע תורה ענקית ומרכזית, אבן יסוד בחשיבתו, נקרא לזה המשיחית, עניין לא פשוט לגבי הרמב״ם. טוב, שמע, רבים, אנחנו בימי האבל על שני חורבנות של שני בתי מקדש, האמת שצריך להתאבד גם כן, להתאבל, סליחה, על חורבן בית שלישי התחילו לבנות במאה השלישית לספירה, כבר היו חומרים, עצים ואבנים, אבל התחילו לבנות, אבל נשרף. כשאני אבל, אני אבל על שלושתם, על שלושת החורבנות הללו. שמע, אני שואל את עצמי, רבים היום בישראל מתאבים לבית מקדש, ואני שואל האם זה רלוונטי לחברה הישראלית, נקרא לזה החילונית, האם זה רלוונטי לחברה הישראלית בת ימינו, על כל פלגותיה? אם בית מקדש זה בית, תראו בית יפה במרכז ירושלים, יכול להיות שלא. אבל אם בית מקדש זה תוכן מהותי, אנחנו כבר בתוכו. כי בית מקדש, מה זה? זה המקום שממנו עם ישראל משפיע ברכה לעולם. זה המקום שנערו עליו כל הגויים ללמוד משפט וצדק. וישראל היום, ברוך השם, כבר אולי מדינה קטנה, אבל עם הרבה ברכה שהיא משפיעה על האנושות כולה. וזה באמת בית מקדש. בסוף, כל התוכן הרוחני הזה, כשהוא מתעצם, מתכנס לבית פיזי. אבל כשאתה מדבר על בית מקדש, זה לא רק בית פיזי, זה כל אחד, כל בר דעת מבין. בבית פיזי, בלי תוכן פנימי, הוא חסר משמעות. התוכן הפנימי המרכזי שלנו, של בית מקדש, זה מקום שמשפיע לעולם אור, משפיע לעולם ערכים, משפיע לעולם גם ברכה כלכלית. וזה כבר קורה. מדינת ישראל של היום משפיעה לעולם ברכה בחקלאות, ברכה ברפואה, ברכה בטכנולוגיה, גם מערכון, נשק אנחנו מוכרים. אבל לבד אתה מבין, אלעזר היקר, שהייתי מעדיף שישראל לא תמכור לעולם מערכות נשק, ותמכור לעולם, תשווק לעולם ערכי שלום.
אבל בסוף זה תפקידנו, וזה המהות הפנימית של בית המקדש. למהות הזאת, אני חושב שהרבה חילונים יכולים להתחבר. למבנה הזה, אני מניח שיקח קצת זמן וגם להתחבר. הרב שמואל אליהו, שאלה אחרונה, אנחנו בימי בין המצרים, גם עכשיו בשיחה גלגלנו עניינים שקשורים לאותם ימים הירואיים, שאני באמת, אני אומר לך, אתה, כל פעם שמגיעה התקופה הזו, אני נמלא גאווה. תשאל אותי מה הגאווה? הגאווה שאנחנו במשך אלפי שנים, עם שלם, עליו שהיום פחות יודעים, אבל זה לא משנה, אני לא יודע כמה ידעו בעבר, זוכרים בפרוטרוט אירועים, ככל שיש ידע על האירועים הללו, אירועים שמתפרסים על 3,000 שנים. וואו, בקירוב, וואו, וואו גדול מאוד. לא? זה וואו, וזה מצוין, ויש לי וואו יותר גדול. תגיד לי. יש לנו חלומות. אנחנו עם מלא חלומות קדימה, וצריכים חלומות לממש. ברוך השם, מדינת ישראל זה חלום שמתממש. בניין ירושלים זה חלום שמתממש. צבא יהודי זה חלום שמתממש. גם עושר כלכלי זה סוג של חלום, לא להיות עם עני, להיות מחוברים ולא מפוזר ומפורט בין האומות. ויש לנו חלומות עתידיים, שהעולם יהיה יותר טוב, שלא יישא גואל גואל חרב ולא לבדוד מלחמה. אני חושב שזה חלום בר השגה. בוא נאמר, כשמסתכלים על החלום הזה משנת תשפ"ג, 2023, זה נראה בר השגה הרבה יותר ממה שזה נראה בזמן ישעיהו, כשהוא אמר את זה. ואני מאמין שאפשר, וזה תלוי בי, בך, בכולנו, וזה החלום. אנחנו בתקופה הזאת של בין המצרים, לא רק בוכים על העבר, שזה סתם דיכאוני. למה אלא... דיכאוני? אני לא אסביר. חשוב, תגיד אם... לי, ליל תשעה באב, זה לא יום חשוב ביותר בלוח השנה של היהודים? חשוב בתנאי שבסוף הדיכאון הזה, אתה קם ואומר, נחמו, נחמו עמי. אבל אם אתה בסוף הדיכאון הזה, שם את הראש בחול ואומר, הלך עלינו, הפסמת את תשעה באב. לקרלבך יש הלחנה נפלאה על נחמו, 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 אני לא אשיר עכשיו, והוא תמיד הדביק את ירמיהו ואת יחזקאל יחדיו. הוא שר על אלה, אני בוכיה, איני ירד המים, אתה מכיר את זה, וברצף אחד, באותם אקורדים, הוא המשיך ושר את נחמו עמי, יחד, כי... אי אפשר להיות נביא זעם מבחינת קרלבך, ולצורך העניין מבחינתי, ואני מבין שמבחינתך, בלי נביא נחמה, ששר נחמו נחמו עמי, אפילו זה הנביא אחר, אבל אתה צדקת לגמרי, כשהתייחסת אל ירמיהו, שגם הוא, כשהוא הולך וקונה את הקרקעות. יופי של דבר, לא חשבתי עליו אף פעם. הרב שמואל אליהו נהדר, לא תפקידי לחלק מחמאות, אבל אני מביע את רגשותיי, לכן מותר לי להגיד נהדר, בסדר? ותודה רבה לך, חן חן על שיחתנו זו, עד לשיחה הבאה. אוקיי, תודה רבה, שלום, ביי ביי ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.